מלמדים קשת רחבה מאוד של מקצועות, החל מביקורת מערכות מידע, דרך תמחיר ומימון ומדיניות מיסים, וכלה בניתוח דוחות כספיים, בהבנת שוק ההון וכלה וכלה. מייחד אותו שתי תכונות מרכזיות, מצד אחד חריצות ונחישות, ומהצד השני יצירתיות, כושר הבנה, אסטרטגיה ורצון להוביל. הלימודים נמשכים במשך 3 שנים כדי לקבל תואר ראשון, וכן בנוסף לכך שנת השלמה בחשבונאות למי שמעוניין להשלים את לימודיו לתואר רואי החשבון. בנינו מסלול ראיית חשבון הטוב במדינת ישראל, עם סגל המרצים המעולה ביותר בכל מקצוע ומקצוע, תוכנית הלימודים העשירה ביותר, המתקדמת ביותר, שנמצאת בחזית העסקית של המדינה. אנחנו מוציאים מהפקולטה הזו את רואי החשבון הטובים במדינה כבר כמה שנים ברציפות. בוגרי ראיית החשבון עומדים בפניהם שתי אפשרויות. האפשרות האחת היא להמשיך במשרדי רואי החשבון ולשמש יועצים לקשת רחבה מאוד של פעילויות, בין אם בשוק ההון, בין אם פירוקים ובוררויות וכינוסי נכסים, ובין אם אסטרטגיה עסקית, וכמובן המקצועות הביקורת המסורתיים. רוב רובם של רואי החשבון, כמו עובדך הנאמן, בוחרים במקצוע הזה כדי להיות מנהלים. להיות מנהלים טובים יותר ממנהלים אחרים. אני חושב שאנשים לא יודעים היום שיש רבים מאוד מהמנכ"לים במדינת ישראל, גם בגופים כלכליים, גם בגופים ציבוריים, הם רואי חשבון. וזו דרך המלך להיות מנהל בכיר במשק הישראלי.